שלום, שמי רסקת אבי נחמני, ואני מטפלת ומנחה קורסים בשיטת EFT. ולפרויקט בפלובדי בבולגריה אני הצטרפתי יחד עם בן זוגי, יורם, שיחיה, כי בדיוק באותה תקופה השתחרר לנו כסף, הרבה כסף, מדירת השקעה שמכרנו, ורצינו לעשות עם זה משהו שהוא טוב יותר מהשקעה בדירה בארץ. חיפשנו את חול, מצאנו את ברברה אני הכרתי הרבה שנים קודם, בשמה הלך לפניה בתחום שלה, ואנחנו הצטרפנו, השקענו את הכסף, לפני כן נסענו לשם, לעיר הזאת, שהיא מאוד יפה, היא העיר השנייה בגודלה בבולגריה, ואנחנו יודעים בדיוק איפה האדמות שלנו נמצאות, אנחנו יודעים בדיוק מה הולכים לבנות, ובעזרת השם, ובעזרת ברברה וטולי, שאותו הכרנו דרך ברברה, מתחילים לבנות את הפרויקט שלנו במאי השנה. אנחנו נמצאים עכשיו בנובמבר, ואת הפרויקט עוד מספר חודשים, וזה אומר שאנחנו נקבל 100% רווח על ההשקעה שהשקענו לפני 4 שנים. מבחינתי, ההרפתקה הזאת היא השקעה חכמה ונבונה.